וכמה שאדם יותר משפיע על הרגיעה של אדם, הוא משפיע על כל המהות, על כל המהות של האדם, כל החיים והמהות של האדם, יש להם כוח בתוך הרגיעה של האדם. ואדם ששומר על הרגיעה שלו, כמו בבא סאלי שהיה מקפיד על הרגיעה שלו, הקפדה גדולה ביותר. לא היה דבר שהיה בו מצמוץ של עבירה, שבבא סאלי היה חס ושלום, דבר שהיה נזהר בו זהירות גדולה ביותר. על הסבא רבי מאיר אבוחצירא, הוא היה בצרפת, מתי שהוא חזר וסיפר לנו את זה, ראש ישיבה גדול בירושלים לפני המון שנים, חזר מצרפת, וזה היה לפני המון שנים, 47 שנים, זה היה לפני המון שנים, ובבא סאלי הגיע לשדה, בבא מאיר הגיע לשדה תעופה, לא באו בזמן לקחת אותו. הוא הלך לאיזה עמוד, חיבק את העמוד, 3 שעות עד שבאו לקחת אותו. אמרו לו, מה זה? הוא אמר להם, תדעו, עשרות שנים של עבודת השם ביראת שמיים, ברגע אחד כמעט קלקלתי את זה. לעבוד ולבנות ולתקן אפשר עמל גדול לעמול בכדי להשיג, אבל ברגע אחד אדם יכול לאבד את הכל. יש קונה עולמו בשעה אחת, אדם יכול לקנות את כל העולם שלו בשעה אחת, ויש מאבד עולמו בשעה אחת. בראייה קטנה אדם יכול להרוס את הכל, בראייה קדושה הציץ ונפגע, אדם יכול להציץ ולהיפגע ולהפסיד את הכל, ואדם יכול להסתכל ולהכניע את עצמו ולהיקדש את עצמו ולהגיע לדברים גדולים ביותר.